אלון, מה אתה מכין? אוריגמי של מה? ציפור מדף עם כנפיים זזות, אוקיי. רותם, את יכולה להנמיך? מה, הכנת ריבוע?
תראה לי שיש לי כתפיים זזות. תרים אותה גבוה גבוה. תסובב אותה ככה. כן, עכשיו תעשה כתפיים זזות. לא, שאני אראה ככה. תסובב, כן. לא, תסובב אליי. ככה. שאני אראה, כן, ככה. אתה תעשה כתפיים זזות? יופי. איזה ציפור יפה. זה מתנה בשבילי? כן, רק תעשה את הכנפיים זזות שוב, תראה לי, תמשוך. אבל ראית את הסרפד. יש לך סרפד? כן, שגידם, אתה רוצה לראות? כן. הוא עדיין קטן. אז בוא תראה לי. אתה רואה? אתה רואה סרפד כזה קטן? כן, זה סרפד? הנה, סרפד פה קטן. חצי של סרפד קטן. ואם נוגעים בו אז מקבלים שרוף ביד? זה דוקר? כן, הוא רק צריך לגדול ואז מרגישים אותו ככה. הוא עדיין קטן? כן. אוקיי. אתה השקטת אותו? כן, השקטת אותו קטן. יופי. עכשיו אני רוצה שתסתכל עליי ותעשה חיוך גדול. זה מה שצילמתי אותך.